קהל נכבד, אתם עומדים לצפות בסרטון בר המצווה המרגש של הילד הכל כך חמוד, האחד והיחיד ראם גבאי. הכינו את הממחטות, זה הולך להיות מרגש. שב ילדי שב, אל תלך עכשיו, תן לנשום אותך עוד רגע עוד קצת. שב ילדי שב, כי עכשיו נחמד, יש שקט ואני איתך לבד, גיבור של אמא. וואי, איזה שעמום. איזה סרטון בר מצווה מעניין. תמיד עם החיוך. וואי, נו, ראם, איזה התקמצי קטן. ראם, עוד פעם אחת אני אפרק אותך ואת הפאזל שלך. וואי, איזה כיף זה לנהוג בגיל כה צעיר. וואי, מי הפליץ? רגע, אני רק רושמת מדדים. את רושמת? אחלה רותה. איך היא סוחבת יפה. משהו מלכה. ואיך היא מארחת? משהו, תדעי לך, זאת מצווה לפקוד חדר לידה. זאת ברכה. זה שפע. זה יפתח לך את המזל, שתדעי לך. זהו, ביתר הפסידו, איפה הילד? מה זה עניינך? מה את עושה פה? מחזקת משפחה בשעת צרה. מי נתן לכם בכלל להיכנס? פתחתם מועבט על הבטן של יהודית? זה התינוק שלי ויהודית שלי. אלכס שלה. ניתן הצצה לילד המתוק במוניטור. אוי, הוא כזה כן, הוא כזה חמור. אוי, אני חושב שיש בעיה. זה מקרה חירום. כולם לצאת מהחדר עכשיו. חוץ ממך, יהודית. אני לא מבינה מה קרה. שמשל, שמעון בר יוחאי. ריקי ישוב. ועזה. ספריים בבקשה. זהו, בשעה טובה. הנה, אבל החתיך רוצה לגזור את החבל? בטח, תן לה עורך דין. מי עשה את החבל הזה? צריך לשבור את שתי הידיים. סליחות שתי כבר. גבר נאה, זיכרון נאה. תעזוב את הרוב הזה, זו התינוקת החדשה. והיש מיטה של גדולים. אבל אמא, ילדה מעצבנת. עוד לא נולדה וכבר הוא רב איתה. יצא לאבא שלו, עד לידיים טובות. מתוקה. ראם, אמא, אבא, היא למדה לדבר. ראם. אני האח הכי טוב בעולם, לעולם לא נריב. תעזוב אותה! פעם אחת אני גומר אותך! תראו, אני עברתי על כל הרשמים. לאור ניסיוני המקצועי רב השנים, הגעתי למסקנה ברורה בנוגע לשורש הבעיה. תגידי כבר למה הם רבים. כתבתי את הכל בדף מולי, זה מדבר בעד עצמו. ראם, כל יום היית בשירותים. To the shower now. אמא, אני יודע שזה חלום. שחררי. איי! עדיין אתה חושב שזה חלום? To the shower now. נו, מה עכשיו, אמא? מפחיד למעלה. די עם השטויות האלה, זה לא סקרי למעלה. ראמי רוצה חלה עם נוטלה? עכשיו
ותוציא את הקקי שיש לך לכל החיים! די, אבא, עזוב אותי כבר, אין לי כלום! שקר! וואי, שומע מישהו מחוץ לדלת. זה בטח מפלצת. מה נזכר עם כל החלומות האלה? עלק לא מפחיד למעלה. חמודי, לי הפתעה עוגה. צריך תוכל? וואו, איזה בלורית מהממת יש לי. רם, חלס להסתכל על עצמך כל היום במראה. וואי, גם אני מהמם. לי, אני בהלם כמה אני חצי. ילדים, בואו לאכול, הכנתי לכם ארוחת בריאות. אנחנו באים. איזה בריא זה אמא. יש בזה חיטה, נכון? מה בריא? זה סוכר עם סוכר. קדימה, הולכים לבית הספר. כמה ביצים של שוקולד ובאים. איזה תוכנית על הבוקר. ספגו קצת תרבות שלא תצאו לצהובים. זאת אומרת, חוץ מהמדים של הקבוצה. בוקר טוב לעומר אצילי. תגיד, מה בדיוק אתה רוצה להחזיר לקהל של בית"ר? לא תחתים להם את המנורה? שן! תראה, אופירה, אני אומר לך בכל צורה והעניין, שיש קצר, פשוט אבא, מחליפים אתה לא מנורה. מסתכל על הדרך. ליה, מה דואגת? אבא שלך כריש בכביש. שקט! ליה, תני לשמוע. ספגי קצת תרבות על הבוקר. זו חגורה באוטו הזה. כל הכבוד, כיתת מופת. בוקר טוב גם לך, הם עכשיו באים. עוד שנייה הפסקת צהריים. brighter than tomorrow. איך אני רעב? הלאפות בבוקר לא דגדגו לי. No need ליה, מה את אוכלת? אני גובע. יאללה, קצת לגבוה, לא יזיק לך. איזה ילדה מבעוסה? ראה, מה אתה אוכל? אני מת מרעב. אתה במצוקה? תראה, אכלתי כבר ביס אחד, אני יכול להסתפק בזה. אני יכול לאכול גם בלילה, שאני אגיע הביתה, או מחר או שבוע הבא. קח ילד במצוקה. וואי, איזה כיף, תודה, וואי, הגזמת, וואי. איך אני מקפיד לראות תכנים לגילים? שלקה, מה את עושה קקה? וואי, שרי. תני לצאת, חייב חופתיו. אני מסבירה לה, יש אסלה לדברים האלה. זה פרטי שלה, אל תתערבי לה. מה עשית לה, בית חתיכת בית דודה של של האמא שלך? וואי, איזה תכנים על רמה? ראם! אל תדאג, זאת הייתה פרסומת. איזה גאווה, ילד לתפארת, גדל על הערכים שאני גדלתי. הקבוצה, נורא, יש בעיניים. זה מאוד מעשיר אותי העולם של המנוחה. מושלם. מה זה? גם אני רוצה לראות. בבי בואי לערב תרבות. הרסתם לנו את הקבוצה לה פמיליה. למה אתה הרסתם את הקבוצה? בוא נבט עוד אני, לוח כפית. ראם, חלאס, היום אתה אוכל בריא, אין לך ברירה. אבא, אני אוכל בריא, הנה, חלב. זה בריא? זה לא בריא, תאכל את הברוקולי. די, תמיד אני אוכל בריא. כן, בוא נשמע מתי אכלת משהו בריא לאחרונה. אתמול. סוויטי, הכנתי לה כריך עם נוטלה, בדיוק לפי המתכון של סבתא. וואי, איזה טעים. תודה, אמא. פעם כריך עם נוטלה? תאכל את הברוקולי הזה כבר! אבא, די! עם ליה תמיד אני אוכל בריא. ילדים, הגיע הזמן שתפתחו לטעמים חדשים. יש עוד דברים טעימים חוץ מכריך עם נוטלה של סבתא. מה טעים יותר מנוטלה? תביא. Love is in the air. Everywhere I look around. Love is in the air. אמא, די, ראם לא עושה כלום, הכל אני עושה בבית הזה. ליה, רם צריך עכשיו לאכול ברוקולי, לאכול. כשסיים את הברוקולי הוא יעזור לך. כן, בטח, הכל אני עושה בבית הזה.
וואי, ראם העצלן הזה. ראם, סיים את הברוקולי ובוא לעזור לי. אני יושבת לבד. טוב, אני באה. לא כתיפה תלבשי ולא מיישי, אם צריך את הלך בסחבות, כלובשת כתיפה מבריקה, אם צריך הקרצף רצפות ואהיה בעיניי כמלכה, כל אשר תבקש ותשאל. ראם, יאהבו נזק, אבא יהרוג אותך, זה ציור שמן מקורי מעלי אקספרס. סתם את מבקשת ממני לעזור לך, זה לא באשמתי. איך זה לא באשמתך? זה הכל באשמתך. הנה, אמא, זה הכל באשמת ליה. בטח, עצלן אחד. יש לי משהו חשוב עכשיו. לך למשהו החשוב ותפסיקו לריב, שניכם אשמים. קדימה, יוצאים להתקפה. אני מוכן, גם אנחנו. ראם, כזה סוויטי, ממש סוויטי. כזה ילד. בכל זאת הוא הבן שלי. סיפור הצלחה. מה עושה שעה במקלחת? מה נסגר איתך ראם? אריאל, טפל בזה. די ראם, אתה מגזים, קבל את זה, חלאס. אבא, פליז, אני אף פעם לא מגזים, תן לי עוד קצת. מספיק, ראם, זה כבר סרט חמישי שלך לרצף. הולכים הביתה. ממש לא מגזים. יאללה, קבל את זה, יש לך מחר תעודות. יש! אני גאון, כן, אני גאון. יש, אני גאון. כן, It's a celebration. קהל נכבד, כיתת מופת גאה להציג. ראם, אתה בטוח שזה רעיון טוב? חוצפן קטן שכמוך, תפסיק לגנוב את ההצגה. עכשיו תישאר מאחר. אוף. השיבולים שמסביב, עליו לשוב הרוח, חיוכים אליי שלחה, למה ראם שורה אחרונה? יצא לסוח, המפיקים זה לזמון, סליחה? תנו לי לעבור. סליחה? אף פעם לא ראיתם עוד חתיך כזה, עם הבלורית והחיוך אני על זה. ואין מצב אני יוצא מפה לבד, כמעט הלכתי ושכחתי את הנייד. אני מרגיש שאני פרפקט, נגיד את השלום, וסבתא שלי תמיד אומרת לי שאני גאון, בציור מקום ראשון ובפורטנייט השורד האחרון. אם יש ריאליטי היום בחיים אני כבר לא הולך לישון. תמיד כולם אמרו שיש לי אוזן קצת גדולה, אבל היום היושר לי בכל המדינה. תגידו מי הכי חתיך בכל העיר? הוא הכי חתיך שאני מכיר. קם חיוך מנזכר את כולם, הבלורית עכשיו כזה מושלם, צוחק מדי מוחק מוחץ, שובת הלבבות מבלי להתאמץ. יפה, אתם רוקדים מצוין. כמעט כמוני. מוכנים לבית שני? תנו לי רק כמה דקות, לפתור את הקובייה ההונגרית מבלי בעיות. את פאזל אולי, עוד לגו אולי, התחלנו. מה זה כל הקרחנה הזאת ראם? את לשון בערוץ, שגל! חושבת להנמיך הם משחקים שם, אבל יודעים שעל ביתר לא אוותר לעולם, ויקנו לי שוקולד
שיש לי אוזן קצת גדולה, אבל היום היושר היא בכל המדינה. תגידו מי הכי חתיך בכל העיר? הוא הכי חתיך שאני מכיר. קח חיוך מנזכר את כולם, אבל אישה כזה מושלם, צוחק ודאי נוחת מוחץ, שובת הלבבות מבלי להתאמץ. נו באמת. השיבולים שמסביב. אין, לא רק שאני חתיך ומלך, עכשיו אני הולך להיות עשיר. את שומעת ליה? עשיר. לימונדה קרה ב-30 שקל לכוס. אני הולך. ראם, אין פה כלב, ואף אחד לא ישלם לך 30 שקל על מיץ לימון משומר עם טיפה סוכר ומים חמים מהברז. וואי, ליה, איך רואים שאת לא מבינה בעסקים? רק על הסרטון הזה חסכתי 15,000 שקל. אני מרגיש שאני פרפקט, נגיד את השלום, וסבתא שלי תמיד אומרת לי שאני גאון, בציון מקום ראשון, ובפורטנייט השורד האחרון. אם יש ריאליטי היום, בחיים אני כבר לא הולך לישון. תמיד כולם אמרו שיש לי אוזן קצת גדולה, אבל היום היושר היא בכל המדינה. תגידו מי הכי חתיך בכל העיר? הוא הכי חתיך שאני מכיר. קח חיוך מנזכר את כולם, אבל אישה כזה מושלם, צוחק ודאי נוחת מוחץ, שובת הלבבות מבלי להתאמץ. תנו לי רק כמה דקות, לפתור את הקובייה ההונגרית מבלי בעיות. את פאזל אולי, עוד לגו אולי התחלנו. חושב שבאנגלית הם משחקים עכשיו, אבל יודעים שעל בית"ר לא אוותר לעולם. ויקנו לי שוקולד אני מיד אוכל, רק אל תנו לי ירק שלא תגאל. תמיד כולם אמרו שיש לי אוזן קצת גדולה, אבל היום היושר היא בכל המדינה. תגידו מי הכי חתיך בכל העיר? הוא הכי חתיך שאני מכיר.